בוקר טוב. מהפנים, מחלק מהפנים שאני מכיר, יש פה אנשים שאפשר להגיד שאנחנו מדברים בבית. קצת לא נעים, שאני אסביר לאולי, זה כמו איזה סקיצה, כאילו. רם קרני נפטר אתמול. אני ראיתי אותו, אני לא לבד פה שראה אותו, וראיתי אותו יושב ליד שולחן עץ מסיבי עם ערימה של נייר משי, באופי של איזה 8 סנטים, ועם פחם עושה סקיצות. נכנס מישהו ואומר, רמי תשמע, כבר יצקו את זה. רואים בסקיצה הזאת שיש פה איזה משהו לא נחמד, משהו אובססיבי. הוא חוזר וחוזר וחוזר, וכל פעם בווריאציה טיפ-טיפה שונה. זה קצת מתייחס למה שאמרת, עם משהו לא משיג את ה... משהו לא במקומו. טוב, זה רק בשביל רמי. עכשיו, הרבה אוהבים את רם קרני לשנוא ולבקר. אני מכיר את רמי בצורה שלי, ואני למדתי דווקא לאהוב אותו, למרות הביקורת שאפשר להעביר על המבנים שלו. אז כדאי לזכור אותו לטובה. טוב, מדובר על לענייננו, על משהו קלאסי. מדובר על לא נאו-קלאסי, לא פסאודו-קלאסי, קלאסי. זה סוג של מחשבה והבנה של העולם שהיא טיפה מקדימה את התקופה שלנו. והתקופה שלנו באופן קצת שטחי ויהיר נוטה לזלזל ב... מה שקרה עד שנת 0 לספירה. אני זוכר שהגעתי לפקולטה בטכניון, אני הייתי בן של אדריכל, עלינו ממקום אחר, ובשיעור הראשון הסבירו לנו שאדריכל לא צריך לדעת לצייר, ושגם קרביזיה יודע לצייר. טוב, אני הבנתי במקום שאפילו לשוחח על זה לא היה טעם, ובשקט, כאילו, המשכתי עם ה... זה קורבוזיה שהוא היה במזרח, הוא היה צעיר. הוא ידע לרשום. יש מוזיאונים שהוא מופיע אפילו בתור צייר, לא מדרגה ראשונה, אבל בכל זאת. טוב, אז הקלאסי הזה, עכשיו אני אהיה פחות צנוע. בוא נגיד זה אני עם הקפה באתונה. ומה שברור, מדובר על היכולת, על ההפנמה הזאת של, קודם כל כאקט ראשון, התרבות הקלאסית מדברת על יכולת להרגיש את השערה פולשת לתוכך. או אפילו מאיימת באופן ישיר פיזית, כמו טרנר שהיה קושר את עצמו לתורן של הספינות, לצאת לים, לרשום את השערה בים. היכולת הזאת להפנים את הנוף, את העוצמה של הנוף, את הסיפור הזה שיוון בנו את התיאטראות שהנוף הוא מוכל, הוא מכיל, הוא איזו השתקפות של עצמך. אז באפידאורוס, מצאתי את עצמי באותה נקודה שאדריכלים אחרים ישבו. משום מה זה איזה מין נקודה קלאסית משותפת. כולם מתיישבים באותה נקודה. העניין הזה עם היכולת לראות או לספוק את העולם, חשבנו בבצלאל שזה מאוד חשוב, והיה ניסיון
וכמה פעמים בשנה א' לקחת סטודנטים לאיזה מין מרחב כזה, להושיב אותם ולגרום להם פשוט להירגע קצת, לקחת את הזמן להיות שקטים ולנסות את התזזית להשקיט ולנסות ללמוד לראות. כן. טוב, זה עבודה של מיכל ולמה שהיה צריך להיות פה, הוא היה מנחה של הסטודנטים, הוא הושיב אותם בעיגול הזה. הכותרת של השיחה שלי, אני קראתי לזה 5 דקות של דני חפקין. היה בן אדם בשם דני חפקין. יום אחד שישבתי בסטודיו עם עוד 2 חברים, נכנס דני חפקין, הוא היה דיקן הפקולטה בטכניון, שם רגל על הכיסא והתחיל לדבר לאופק. הוא התחיל לדבר על מוצרט. הוא אמר שמוצרט לא כתב מוזיקה יותר מ5 דקות ברצף. ההסבר שלו שכמות האנרגיה שמוצרט היה נדרש לצבור כדי לכתוב הייתה כל כך גדולה שהוא לא יכול היה לשאת את העוצמה של האנרגיה הזאת יותר מ5 דקות ברצף. ואז דני אמר שחפקין שרובנו, רוב האנשים מסוגלים להגיע לאנרגיה מהסוג הזה לשברגי שנייה. זה ההבדל בין נניח מוצרט לכולנו, לבני תמותה. זאת אומרת, מדובר פה על איזה אסטרטגיה של בניית ריכוז ברמה מאוד גבוהה, שיש איזה רגע של אפיפני, רגע התגלות או זוהר כזה. זה מכתב של מוצרט, ורואים בתחתית המכתב איזה מין רגע כזה. אפשר לראות את הצבירה הזאת. במוזיקה זה מאוד מאוד ברור, בארכיטקטורה בזמן האחרון אנחנו קצת מבולבלים. הזמן האחרון הזה הוא הרבה זמן, משנת 0 לספירה, זאת אומרת. את הצבירה הזאת מוצרט בונה כסטרוקטורה לפי כלים, אפשר לראות את זה. וזה, אפשר להגיד שזה רישום, זה בדיוק, גם הוא חש את הציפורן ואת הפיזור של הדיו על הזה. אפשר לראות תמונה של קופרמן שמדבר על צבירה, ואפשר לראות קשר ישיר בין מה שמוצרט עשה למה שקופרמן עושה. צבירה כזאת שגם הוא עוצר באיזה נקודה, שיש את השבריריות הזאת של כל תוספת וכל גריעה גורעת על פי אלברטי. טוב, זה כבר, זה אפשר להגיד סקיצה. בעיני סקיצה זה לא אובייקט, זה לא הארטיפקט. סקיצה זה עדות לאותם רגעים של מיצוי האנרגיה הזאת, ולכן זה יכול לבוא לידי ביטוי בכל מיני אמצעים, כולל אמצעים נקרא להם דיגיטליים. פה רואים אסטרטגיה של בניית ארכיטקטורה כצבירה, שאפשר להגיד שזה רקוויאם או קופרמן או הפרטנון, להיות כאילו בתוכו, ללא אפשרות להיות מבחוץ, זאת אומרת כל הזמן להיות בתוכו. אפשר לראות שאסטרטגיה כזאת ניתן לייצר באמצעות מין שדה כזה. לסיום אני רוצה להגיד שהעידן העכשווי הוא מאוד מאוד מפתה. מיכאל ולמה ואני עשינו את הסקיצה הזאת ב-2003. זה איזה מין תחרות שהשתתפנו בה. אבל אני רוצה להראות לכם היום משהו שאף אחד לא ראה, שאני חושב שזאת בעיניי הסקיצה.
תודה רבה.